זה בית שאנחנו התחלנו אותו לפני איזה שנה, ויש לו כל מיני ניואנסים, לכן הוא מתעכב, ושימו לב, הבית הזה לצורך העניין, התחלנו לפני הבית שממול, אבל הבית שממול כבר גמור וזה לא. יש לזה הרבה השלכות ונושאים, בעלי מקצוע, כספיים, תזרימים מבנקים וכל מיני שטויות כאלו ואחרים. כל מי שונה בית תמיד בא ואומר לי, פעם אחרונה אני בונה. ואני פוגש אותו אחרי שנתיים, בונה עוד הפעם. בבית הזה יש לנו פה מערכת VRF עם שתי יחידות, לקחנו פה סיכון. שימו לב, החלל הוא גדול, הוא גבוה, סך הכל טריס רונה כזה דק של 3 סנטים. יותר מכך, משפחה גם פה שיושבת, היא משפחה שמערכת, יושבת עם אנשים, ואנחנו צריכים להתמודד עם כל הדבר הזה. להגיד לכם בוודאות שזה יעבוד? לא. אי אפשר לדעת. המזגנים מתאימים עם ספר, אבל יש כמות אוויר מסוימת שהפתח רונה יכול להוציא. הוא יכול להוציא לצורך העניין X כמות אוויר, זאת אומרת שאנשים שמתחילים לעשות עכשיו רונות וחושבים שיהיה להם מיזוג טוב, לא בהכרח. בשביל שיהיה מיזוג טוב מרונה, בשביל שזה יצליח, צריך לתעל את כל התעלת רונה במיזוג אוויר, ושלא יצא מנקודות מסוימות. מה שאומר שצריך לבנות מאחורי הטריס תעלה שמתחברת ישירות למזגן, כדי שכל התעלה תתנפח באוויר וייצא אוויר מכל הפס. וזה מה שעשינו בעצם, ניפחנו את כל התעלה באוויר. עכשיו, אין הבדל משמעותי אם עושים את זה מפח אחד או מחתיכות. כל עניין לגופו. יש מקרים שאני מעדיף לעשות את זה מחתיכות כדי לתעל גם עם שרבול קטן לכוון את האוויר. יש מקרים שלא, יותר מדי יהיה קשה להסביר למה, כי יש מתמטיקה שחושב, לא רצתה להצלם היום, עשה לסידורים שלו, ואין לי מושג את המתמטיקה, את האוויר שעושה בתוך התעלות האלו.